שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני בר דדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לענות על השאלה, תוך כמה זמן אפשר לצאת מדה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה? הרבה אנשים שואלים את השאלה הזו, בעיקר כי הם גם רואים אנשים שסובלים מזה שנים, אז הם נלחצים ושואלים, תוך כמה זמן זה יכול לעבור לי? או שמתחילים איתי תהליך והשאלה הראשונה שהם שואלים אותי, תוך כמה זמן זה יעבור לי? אז בסרטון הזה אני הולכת לענות על השאלה הזו. אבל קודם כל, כרגיל, בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. מי שעדיין לא יודע מה זה, אז יש את הפלייליסט השלם עם ההסבר. מי שלא יודע איך יוצאים מזה, גם יש את הפלייליסט, גם זה נמצא בפלייליסט, יש סרטון על זה, הסברים. כמה שיותר מידע על מה זה דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה ואיך אפשר לצאת מזה. אז כשאני מלווה אנשים בתהליך הזה, או כשאנשים לוקחים את הקורס הדיגיטלי ובאמת מתחילים לעבוד על עצמם כדי לצאת מהמצב הזה, אז הם תמיד שואלים תוך כמה זמן אני אצא מזה. זו שאלת השאלות. ופה אני רוצה לתת את התשובה. מבחינה תיאורטית אפשר לצאת מדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה אפילו תוך שנייה אחת. וזה למה? כמו שהסברתי בסרטונים הקודמים, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה מגיע מהאמיגדלה. האמיגדלה זה חלק במוח שאחראי על ההישרדות שלנו. כשהאמיגדלה מזהה סכנה, היא מאותתת לנו שיש סכנה, ואז היא מפעילה את המנגנוני הגנה האלו. האמיגדלה קיימת אצל כולנו במוח, אלא אם יש לנו איזושהי בעיה נוירולוגית במוח, ואין לנו את האמיגדלה הזו. אבל לכולנו, לרובנו לפחות, יש את האמיגדלה הזו, והיא פועלת. מה קורה שפתאום היא נכנסת למצב הזה שאחרים לא? אלא פשוט מה שקורה זה שהיא מאמצת מידע שהוא מסוכן כביכול, למרות שהוא לא מסוכן. היא אומרת שמשהו מסוכן, למרות שהמשהו הזה לא באמת מסוכן, ואז אנחנו מרגישים את הדיסוננס הזה. בעצם יש דיסוננס. האמיגדלה מתנהגת כאילו אנחנו נמצאים בסכנה, כשבפועל במציאות אנחנו לא בסכנה. ברגע שהאמיגדלה מבינה שאין סכנה והכל בסדר, היא מפסיקה את המנגנון, היא סוגרת את המנגנון הזה, ואנחנו נרגיש חזרה רגיל, שהכל בסדר. עכשיו, תוך כמה זמן המנגנון הזה נסגר? הוא יכול גם להיסגר בשנייה. לא צריך לקחת לו כל כך הרבה זמן. יכול לקחת לו כמה דקות והוא נסגר. במה זה תלוי? אם הוא ייסגר או לא, תוך שנייה. זה תלוי בהאם האמיגדלה שלנו מבינה שאין סכנה ואנחנו בטוחים והכל טוב איתנו, או לא. ולכן כששואלים אותי תוך כמה זמן אני אצא מזה, אני תמיד אומרת, זה מאוד אינדיבידואלי. ובמה זה תלוי? קודם כל, יש את המשתנים של מה אני חושב לגבי זה. יש אנשים שבטוחים שזה מצב סופני והם יהיו איתו כל החיים, ולכן התהליך הוא הרבה יותר ארוך, בגלל שהם כל כך בטוחים בזה שכל התהליך זה לשכנע אותם שזה לא מצב שהם יחיו איתו כל החיים, כי המצב הזה הוא נחשב אצלהם מבחינת האמיגדלה כמסוכן. אז צריך הרי לסגור את הסכנה, לבטל את הסכנה, ואם הם בטוחים שהמצב הזה יישאר כל החיים, אז צריך לשכנע אותם קודם כל שהוא לא יהיה כל החיים, להסביר להם, לפעמים כל כך משוכנעים וחזק בעמדה שלהם, שזה באמת לוקח זמן להסביר להם עד שהם מבינים את זה, ומבינים שזה לא מצב שצריך לחיות איתו כל החיים, ואחר כך בעצם להסביר להם כמה זה לא מסוכן. ברגע שהם יבינו שזה לא מסוכן, אז האמיגדלה תוכל להירגע, ואז נוכל למצוא את הדברים האחרים שמשאירים אותם בתוך זה. אמרתי כמה פעמים לפני זה, ככל שבאדם מחכה יותר זמן מבחינת הזמן לגשת ולטפל בזה, לפעמים זה לוקח יותר זמן לטפל ולצאת מזה. למה? כי הוא אוסף הרבה פחדים אחרים בדרך, ואז צריך לבטל את כל הפחדים האלה. אלה פחדים שמבחינתו הם סכנות, כל מיני סכנות שנמצאות אצלו במוח מבחינת האמיגדלה, ואנחנו צריכים להסביר לאמיגדלה שזה לא מסוכן, כדי להסביר לאמיגדלה שאין סכנה והכל בסדר ויכולה להירגע. מחכים הרבה זמן, בדרך כלל מאמצים הרבה פחדים אחרים. עוד דבר, בדרך כלל העניין עם הגיל, אני רואה את ההבדלים. חבר'ה צעירים יותר, בגיל ההתבגרות, הם מהר מאוד מאמצים את המידע הזה שאין סכנה. הם מבינים, הם פשוט מבינים מהר מאוד, אין סכנה, הכל בסדר, זה רק מנגנון של המוח, הם נרגעים. תוך שבוע הם מרגישים אחרת לגמרי. לעומת אנשים שהם ככל שאנחנו בגיל מבוגר יותר, אנחנו הרבה יותר בטוחים באמת שלנו, בדעה שלנו, באיך אנחנו רואים את הדברים, ואז לוקח יותר זמן, נגיד סוג של לשכנע את הבן אדם שהוא לא בסכנה. עכשיו זה לא לשכנע אותו סתם, למכור לו סיפורים, הרי הוא באמת לא בסכנה, אנחנו נסתכל במציאות, אנחנו נבחן את המציאות, אין סכנה.
פשוט האנשים האלה מאמצים אצלם במוח, בכל זאת שהם בסכנה וזהו, הלך להם החיים. אז כשנשאלת השאלה, כמה זמן ייקח לי לצאת מזה, זו שאלה שהיא מאוד אינדיבידואלית. קודם כל, כשאני מכירה את הסיפור קצת יותר לעומק, אז אני יכולה בדרך כלל ככה לתת הערכה ממוצעת, אבל אף פעם אי אפשר לדעת עד שאנחנו לא מתחילים את התהליך עצמו. כי רק ברגע שאנחנו נתחיל את התהליך עצמו, רק אז אנחנו נוכל באמת לראות מה קורה בפגישה לפגישה, אם יש התקדמות ומה ההתקדמות. ואז אנחנו נראה איפה זה נתקע, וצריך לשחרר את המקומות שזה תקוע בהם. ובגלל זה מאוד חשוב ללכת למטפל או מטפלת מישהו שאתם סומכים עליו, שהוא מתאים לכם, שהוא טוב לכם. כי בעצם התפקיד העיקרי שלו, של המטפל או המטפלת, מאמנת, זה בעצם להוציא אתכם מהמצב הזה. דרך בעצם לשבור את הלופ של הסכנה שלכם. כמובן שאני אומרת, זה לא המטפל או המטפלת עושים קסם. מה שהם עושים זה להנחות אתכם ולהוביל אתכם, וגם לתת לכם את התחושה שאתם לא בסכנה, שאתם בטוחים, שאתם במצב שהוא בטוח, שלא מסוכן לכם, ואתם לא במצב מסכן חיים. הרבה פעמים אנשים לא סומכים על המטפל או המטפלת שלהם, ולכן הם לא מרגישים שיפור. כי הם לא מרגישים בטוחים. אז הם עדיין בסכנה, המגדלה ממשיכה לפעול, ממשיכה להפעיל את המנגנוני ההגנה האלו, ואז הם נשארים באותו מצב. ולכן, התשובה הסופית, ובקצרה על השאלה, תוך כמה זמן אפשר לצאת ממצב של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, זה אפשר לצאת תוך שנייה אחת, וזה מאוד אינדיבידואלי, ומשתנה מאדם לאדם וממקרה למקרה. אבל האם אפשר לצאת? אפשר לצאת מכל מצב. פשוט יש כאלה שהתהליך שלהם קצר יותר, ויש כאלה שהתהליך שלהם ארוך יותר, כי זה תלוי בכמה זמן הם כבר חווים את זה, וזה תלוי כמה הם גמישים מחשבתית, פשוט לקבל את המציאות האמיתית של מה שקורה, לבין לנתק את הפחדים והמחשבות שיש להם בראש, שהם ממשיכים לעורר את הפחד שיש איזושהי סכנה. אז אני מקווה שהסרטון הזה ענה לכם ועזר לכם. אם זה עזר לכם, אז תעשו לייק כדי שהוא יעזור גם לאנשים אחרים. מוזמנים להשאיר תגובות ולפרגן. ואם אתם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, אז לחצו עכשיו להירשם כמנוי. ונראה אתכם בסרטון הבא. ביי!